שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב, חודש טוב, ראש חודש מנחם אב. אנחנו מצפים לבניין בית המקדש, וצריך לדעת, כמו שרבי יהודה הלוי מסביר בספר הכוזרי, שזה לא איזה בניין, יבנו אותו כזה יפה או כזה יפה, אלא מדובר פה בבניין של עם ישראל. כשעם ישראל בונה את עצמו ברמה אחדותית, ברמה של מלאות רוחנית, זה בסופו של דבר מתבטא בבית המקדש בירושלים. כך שאנחנו צריכים לפתוח, וזה בידינו, לפתוח בבניין הישראלי הפנימי שלנו, ואנחנו כאן בערוץ טוב מאוד מאוד משתדלים להיות חלק מהבניין הזה, חלק מהתיקון הזה שעם ישראל כעת חווה. אין ספק שאנחנו בתקופה כל כך מיוחדת, ואיך אומרים, תשעה באב השנה מקבל משמעות הרבה יותר עמוקה משנים קודמות, שאנחנו לפחות הדור שלנו חווה. זה הזמן להבין שאנחנו חייבים לבנות את ישראל מחדש, להביא את מדינת ישראל לחירות ישראלית חדשה, עמוקה יותר, טובה יותר, רוחנית יותר, אחדותית יותר. אנחנו כאן בשידור החי, ואתם איתנו יכולים להגיב ולהשתתף ולשאול, ואנחנו נשמח מאוד לראות אתכם שותפים פעילים בשידור. סוף סוף חברי היחידה נפגשים, נופש לחברי היחידה, זה ההזדמנות לבוא ולהכיר. זה יקרה ברביעי חמישי לתשיעי, מלון בראון תל אביב, פאנלים מעניינים, הרצאות מיוחדות, כדאי מאוד, זה ההזדמנות להיות חלק מהחבורה. הקישור להצטרפות ליחידה, אם עוד לא הצטרפתם, מחיר מיוחד לחברי היחידה, ואם עוד לא הצטרפתם ליחידה, הקישור כאן מתחת לנגן. שידור חי, אנחנו על פלטפורמת יוטיוב, צריכים את הלייקים שלכם, כי זה בעצם מפיץ את השידור, ככה יוטיוב עובד. אתם מוזמנים לעשות לייקים, ואנחנו פותחים את היום עם אורח מאוד חשוב, ניצב משנה בדימוס פיני יחזקאלי, שהוא גם אסטרטג, בעל ראייה מאוד עמוקה על כל המציאות הפוליטית והחברתית. זה רק חלק מהתכונות הטובות שלו. כן, כן, אתה אומר מעט שבחו, מעט שבחו. אתה אומר אל תגזים יותר מדי, בסדר. פיני, אנחנו בעצם רואים היום במפה הפוליטית הישראלית, שיש התחזקות דווקא של אביגדור ליברמן, מאוד מאוד מפתיע, בתוך המהלך הישראלי, שאתה לכאורה מצפה שאנשים ילכו ימינה, הם הולכים לליברמן, ומשום מה נתפס כאילו ימין יותר מהממשלה הקיימת. איך אתה מסביר את התופעה? טבעי לגמרי. קודם כל יש לך מנהיג שהוא לאורך שנים שולט, הוא מגמד את האחרים מטבע הדברים. זה תהליך טבעי. זאת אומרת, בתוך הליכוד אתה לא מוצא אנשים שיכולים בעצם להיכנס לנעליים שלו. אביגדור ליברמן היה איתו מתחילת הדרך. עכשיו, מה אתה מצפה מפוליטיקאי שינצח ערבים? אתה מצפה קודם כל שלא יגיד את האמת. כשיריב לוין אמר את האמת, הוא גילה שמכינים לו ערימות של שקי חול על הכביש, ומוקשים מתפוצצים, וכל מה שאתה רוצה, ובסוף הוא הגיע למצב יותר גרוע מההתחלה. כל מנכ"ל שרוצה להעביר שינוי בארגון יודע, שמה שאתה צריך להגיד, חבר'ה, מה שהיה הוא שיהיה. הכל בסדר. ואז אתה מכין, ואז בום, ואז באותו רגע אי אפשר להתנגד. אז מה הכוונה? לא דובר אמת. מה הכוונה מה שהיה הוא שיהיה? מה הכוונה? הרי להפך, אנשים מצפים לשינוי, תסביר. אנשים לא רוצים שינוי. אנשים רוצים שינוי. מדהים. בעלי העוצמה, בשבילם השינוי, זה שהם מאבדים את העוצמה שלהם. הם בוודאי לא רוצים שינוי, אבל הציבור לא רוצה שינוי. הציבור בוודאי רוצה שינוי. מי סופר את הציבור? אבל למה שלהצביע לליברמן, מי שסינדל את הפוליטיקה הישראלית במשך כמה שנים? הרי הוא ברגע שהוא החרים את נתניהו, היה לו איתו איזה חשבון, זה היה נראה משהו מאוד אישי, אני לא יכול לדעת, לא יודע להגיד בצורה מוחלטת, אבל ככה זה היה נראה. והבן אדם בעצם מנע פה ממשלת ימין, קולות ימין שהלכו אליו, היו בדיוק הקולות החסרים כדי לעשות ממשל יציב במדינת ישראל. אין להעריך מה גודל הנזק שנגרם מהסינדול הזה, והוא איש ימין, אליו הולכים בוחרים מהימין היום. זה לא השאלה. תסביר. השאלה היא, תראה, יש אני לא מבין את הטרנד הזה. את חוכמת ההמונים. אתה מצפה לנהג סמי טריילר מנוסה, שירד את הירידות של סדום בגשם שוטף באמצע מלחמה. זה מה שאתה רוצה. מה שיש לך בליכוד היום, והתנהגות השרים מראה את זה, אף אחד מהם לא מראה משהו שמתקרב לנעליים של נתניהו. נכון? הם לא יודעים לנהוג, הם רבים ביניהם ומתקוטטים כל היום. מדליפים מפה ועד אפריקה המשוונית, פועלים נגד האינטרסים של עצמם ומונעים מנתניהו להנהיג את העגלה הזאת נכון בדרך לניצחון. אז למה לבחור באחד מהם? לעומת זאת, יושב לו אחד תחמן, אופורטיוניסט, משנה אנקדוטות, הוא משנה עניינים, ובאותו רגע שהוא יכול, הוא עט על הטרף שלו וטורף אותו.
זה מה שהציבור רוצה, לנצח. לנצח. אתה אומר שהציבור רואה בהתנהגות הזאת משהו שהוא נכון. עוצמתי, נכון. כאילו במקום להוקיע התנהגות כזאת, השאלה הגדולה היא, שתי דקות אחרי החתונה, הרבה יותר ממה שחשבנו. כשהחתן והכלה נכנסים לחדר ההתייחדות, מה הקשר בין מה שחושבים על האיש למה שהוא באמת? זו שאלה נפרדת. אבל מה אתה רואה היום? מנוסה, עוצמתי, הוא לא ייתן לשב"כ ולמטה הכללי להפוך לקן של מרי ולהילחם נגדו. הוא ידע להכניס לערבים כרצונם, והוא ערמומי, והוא תחמן, והוא לא חושב שאמת זה ערך, שזה יתרון במלחמה, מה לעשות? פוליטיקאי שחושב שאמת שהיא ערך, לא יגיע לשום מקום בפוליטיקה. וואו. ומי שאומר שהאמת היא ערך, כן. אז הוא משקר. זה תשמע, כמו הריסוס של תשמע, הפירות. אני אף מוכרח- אחד לא מרסס. גרשון כן. הכהן תמיד אומר את זה. אבל כל הפירות יוצאים מרוססים. למה? יש כאלה שמרססים ביום לעיני כל, ויש כאלה שמרססים בלילה כשאף אחד לא רואה. זה בדיוק אותו דבר. אי אפשר להתקדם במערכת פוליטית בלהגיד את האמת. למה? ראית את יריב לוין. כשאתה אומר לאן אתה הולך, אתה מראה לכולם איך לסדר לך את המוקשים בדרך, איזה כבישים לשים את המערבים, איך להכשיל אותך. ולכן האלף של שינוי זה ליצור את השינוי לפני שאלה שיפגעו ממנו יבינו מה אתה עושה. והציבור בחושים שלו קולט שנתניהו היום נמצא בתוך חבורה של גמדים, שלא מבינה את העניין, שאין לה ראייה אסטרטגית, שהיא מתקוטטת כל היום בגן ילדים. נכון, זה הבעיה של שיטת הממשל שלנו. זה הבעיה של יותר משתי קדנציות למנהיג, כי אז הוא לא מטפח. אם יש לך שתי קדנציות, בראשונה אתה רוצה להיבחר, בשנייה אתה רוצה שהחומרים מהמגירות לא יצאו החוצה. אתה בוחר יורש, אתה מכשיר אותו, אתה הופך אותו נאמן לך, וככה המדינה מרוויחה. במצב הזה לאורך זמן, כל מי שקורא תגר על המנהיג הגדול, מבין שאין לו סיכוי והולך. ולכן לא תמצא תחליפים בתוך הליכוד. מחוץ לליכוד אתה רואה תחליפים? אתה חושב שליברמן באמת תחליף? אני לא רואה כלום, ויש לי כבר ניסיון להבין שהקשר בין קולולו מתחת לחופה וחדר ההתייחדות זה שני דברים אחרים לגמרי. ודברים יכולים להתגלות אחרי, אני לא מכיר את ליברמן אישית. אבל הדברים שלך הם מהממים אותי, אני אסביר למה. לכאורה, פוליטיקה של, סלח לי שאני אומר, פוליטיקה של שקרנים, אנחנו חווים כבר הרבה מאוד שנים. והיא הביאה אותנו למקום מאוד בינוני ומטה בכל מישורי החיים. עכשיו, כשאני רואה את השינוי היום, אני אומר, תביאו אנשים גדולים. כלומר, כשאתה רואה את נתניהו, שהוא קומה לא רק מעל חברי הליכוד, מבחינת הכישרונות, לא מדבר עכשיו על דעות, יש לי ביקורת עליו גדולה מאוד, אבל מבחינת היכולות, הוא ענק לעומת 119 חברי כנסת אחרים שיושבים במשכן, כן? עכשיו, העובדה הזו היא תוצאה של כך שאנשים באמת גדולים לא מוכנים להגיע אל האזור הזה, בגלל שהוא כולו אזור של רמייה ובנוי על שקרים. עכשיו, אתה בא ואומר לי שהציבור הישראלי אוהב את הפוליטיקאי שיודע לשקר. הוא מבין היום שמה שמכרו לו, אני הפוליטיקאי שיגיד לך את האמת, זה אנשים שלא מגיעים לשום מקום. יריב לוין זה הפוליטיקאי שיגיד לך את האמת. מה קרה? וצריך להבין שאנשים במלחמה קיומית רוצים תוצאות. הם לא רוצים סיפורים. מי ייתן להם תוצאות? רק התחמן. תראה לי שינוי מהותי רציני אחד בכל העולמות שהתבצע כשהמנהיג אמר את האמת. ואני אראה לך שבפרטים, כשאתה יורד לפרטים, בוודאי שתחמן. כן. טוב, אתה יודע, זו חשיבה מאוד מעניינת, מה שאתה אומר. אני לא כל כך מתחבר אליה, אבל זה חומרים, לא חייבים לחשוב אותו דבר, בשביל זה אנחנו פה. תראה, עידן אבייב כותב לנו, אני לא מאמין שליברמן משקר. כרגע ליברמן הוא היחיד שמדבר על שינוי מהותי בדרך החשיבה אל מול האויבים ושינויים בתוך הצבא, החל מבנייתו מחדש וכלה בגיוס החרדים. ועידן היקר, כשאני קורא את ההודעה שלך, הוא דווקא אומר, לא בגלל שהוא תחמן, אלא אני פשוט מאמין לו. אבל איך יכול להיות שעידן היקר שוכח שליברמן הוא מיוזמי ואדריכלי ממשלת הפלסטינים הראשונה במדינת ישראל?
הוא היה שר האוצר עם ה-53 מיליארד ש"ח לערבים. אבל אתה עוד פעם נלחמת מלחמה הקודמת. בוא נחפש דפוסים בהתנהגות של ליברמן. כן. ליברמן היה זה שהבין שעידן העליונות האמריקאית נגמר, והתמכרות לנשק יקר הופכת אותנו לבני ערובה של האמריקאים. והוא נתן הנחיה למשרד הביטחון, במקום עוד טייסת F-35, להקים משהו כינה חיל טילים מדויקים. תאר לעצמך שהיה לך היום 100,000 טילים מדויקים במקום טייסת F-35. עכשיו הוא מדבר על חיל טילים, הוא דיבר גם אז לא על חיל טילים. אתה לא צריך ציוד. לא, אבל היום... אז הוא העביר החלטה. הוא העביר החלטה, ומשרד הביטחון אמר כן, חיכה שילך, הפיל אותו והפך. כי משרד הביטחון מקבל את ההחלטות. השאלה הגדולה היא, ליברמן, שעבדו עליו, ותכמנו אותו, ושיקרו אותו והפכו את החלטתו, כשהוא יחזור להיות ראש הממשלה ושר הביטחון, כי מטומטם הוא לא, הוא רוסי. אני מזכיר לך שהאנשים שבנו את המדינה הזאת באו משם. כן. זו התבונה... אין לנו שום דבר נגד מישהו כי הוא רוסי או מרוקאי, זה לא רלוונטי. עורמה ותחבולה, לנין. היום הפרוגרסיביים עושים לך את לנין. תראה איך הם מצליחים ברמה הטקטית, לא ברמה האסטרטגית. כי אין ביניהם אסטרטגים, אף אחד. אהוד ברק הוא לא אסטרטג. אדם שעולה לשלטון ואומר, תוך שנה אני אצא מלבנון עם הסכם או בלי הסכם, גוזר על עצמו מצב שאף אחד לא ירצה לדבר איתו, כי ממילא הוא נסוג מלבנון בתנאים אופטימליים. זה בן אדם שלא מבין אסטרטגיה. אבל העורמה והתחבולה של ליברמן עד היום מופנתה ברובה כלפי הציבור. אבל היה לו היגיון בריא. ואם אתה רוצה מישהו שינצח את המלחמה שלך, במי תבחר? כן. במי תבחר? יריב לוין? האם לדעתך עם כל הביקורת הזאת שאתה משמיע, וכשעל הוואקום הזה נכנס בעצם אביגדור ליברמן ומציג את עצמו כגואל הימין לפתע, האם אתה מאמין שתיתכן תקומה של פלטפורמה חדשה, מפלגה חדשה, שתהיה מסוגלת באמת להתמודד ולשנות את פני המפה הפוליטית? לא עם הדמויות הקיימות. לא, אבל אני הייתי מציע לחבר'ה הציונים שיצאו להפגנות, וגם לאליטה שצריכה להבין שזמנה עבר, כי אליטות אחרות רוקעות ברגליים ומחכות לירוש אותה. התקשורת תיפול ראשונה, אחריה ייפול צהל, אחריו השב"כ ואחריהם כל היתר. וצריך להבין, זה הרגע, עשיתם טעות גדולה שלא נכנסתם להסכם בבית הנשיא. הכשלתם אותו, אתם הפרוגרסיביים, כי חשבתם שהעוצמה היא שלכם. העוצמה שלכם אוזלת והולכת בגלל שעם ישראל חפץ חיים. ולכן זה הזמן, תתארגנו, תחזרו לשולחן, תגיעו להסכם חדש לאיך המדינה הזאת צריכה להיראות ואיך ייראו המוסדות שלה. תבטיחו לעצמכם זכויות יתר במדינת תל אביב, כי אתם עדיין אליטה ויכולת הנזק שלכם גדולה, ובואו נרים את המדינה הזאת מהעפר, כי להגיע לאן שאתם רוצים לא נגיע. אתה מאמין שבצד השני, בצד הזה של הקפלניסטים, מה שמכונה הקפלניסטים, מישהו באמת יאזין לך, פיני? מישהו באמת יבוא לשבת ולהיפתח, ובוא נראה איך בונים ביחד את המדינה מחדש? אני חוקר מערכות מורכבות. זה לא יקרה בחיים. למה? המערכת היא כמו מטוטלת. היא הולכת לצד אחד עד הקצה, ואז היא חוזרת לצד שני עד הקצה. היא אף פעם לא מוצאת לעצמה את נקודת האופטימום. ולכן אנחנו נלך עד הקצה, והאליטה הזאת תצטרך להיפרד מאיתנו, מי בטוב ומי בדמש ותמרות עשן, ואז גם הסכם על מדינת תל אביב לא יהיה. אבל אתה הרי מעביר ביקורת מאוד קשה גם על המנהיגות הקיימת. ומה אתה מציע לנו? ללכת להצביע לליברמן? לכן אני שואל אותך, אם אתה לא מרוצה מהמנהיגות הקיימת, למה אתה לא קורא בעצם להקמה של מנהיגות ימנית עם אנשים חדשים? כי אני לא רואה בשיטה הנוכחית שאליטת ההון בנתה אותה בגלל הפריימריז. אם פיני יחזקאלי יהפך להיט, וכולם ירצו חתימות פה בחוץ כשאני אצא מהאולפן, ואני אלך לכנסת, עד שאני בחר, אני כבר אהיה חייב לכל אלי ההון האלה, שמחזיקים את המונופולים, שבגללם המחירים נראים כמו שהם נראים, ואף שר ליכוד, ואף חבר כנסת,
לא יכולים עליהם, כי בזכותם הם הגיעו לאן שהם הגיעו. השיטה משחיתה, ולכן בתוך השיטה זה לא יעבוד. כלומר, אתה אומר כך, ואני מסכם את הדברים לפני שנעבור יש לנו פה אורחת מאוד מעניינת. אתה בעצם אומר, חברים, נכון שאתם רוצים שינוי, נכון שהציבור יתעורר, נכון שיש את ההתעוררות האידיאולוגית, הפנימית, הרצון של העם, אבל התעלות הפוליטיות הם אותם תעלות, אילי ההון הם אותם אילי ההון, החסמים שמונעים מכל כוח חדש להרים ראש, עדיין כאן. אנחנו צריכים לעבור מהבית השלישי לבית הרביעי. חכה, עוד לא בנינו את השלישי. בנינו ועוד מעט נהרוס. ואנחנו צריכים להקים את הבית הרביעי לפני שהבית השלישי קורס. כי אנחנו מקריסים אותו על עצמנו. כן, טוב, אני הייתי מעדיף להגדיר את זה בלשון אחרת, אבל קדימה. חברי היחידה סוף סוף נפגשים, זאת ההזדמנות להכיר, לפגוש, לדבר, להחליף דעות. נופש לחברי היחידה ב4-5/9 במלון בראון בתל אביב. אתם מוזמנים, יהיו פאנלים מיוחדים, יהיו הרצאות, יהיה מאוד מאוד מעניין. מי שלא יצטרף עדיין ליחידה, הקישור פה למטה, הצטרפו ליחידה, בעלות ממש לא גבוהה, אתם הופכים להיות חברי היחידה ויכולים ליהנות מכל הטוב שערוץ טוב בעצם מחבר אליו את חברי היחידה.